טוב, שלום לכולם, ערב טוב. יש כאן אחדות יפה הערב של תוכן וצורה. אז אני מקווה שאני אצליח לבוא בשלום ולצאת בשלום מהנושא של הערב. הנושא הוא נושא נפיץ, ולמען האמת גם זו הסיבה שבחרתי בו. כי נושא נפיץ זה נושא שנמצא בדיון ציבורי, זה נושא שהוא רלוונטי. עכשיו מאוד מאוד חשוב לי להתחיל באמירה ששמעתי פעם ממורי היקר פרופסור אוריאל סימון, שדיבר על זה שהתנ"ך צריך להיות רלוונטי אבל לא אקטואלי. עכשיו מה זה אומר שלימוד התנ"ך, כן, או הקריאה שלנו את התנ"ך צריכה להיות רלוונטית אבל לא אקטואלית? לקרוא את התנ"ך בצורה אקטואלית זה להעמיד פנים שלא חלפו אי אלו אלפי שנים מהימים שבהם הדברים האלה נכתבו, שהעולם לא השתנה בכלל, ואז לדמיין שמה שהתנ"ך מלמד אותנו לעשות זה למצוא איזו גבעה, להביא עדר של עיזים, ללבוש בגדים מגרדים מפשטן, ולהיראות כמו שאנחנו מדמיינים שאנשים בתקופת המקרא נראו, ולהתחיל להתלבט עד כמה מותר להיעזר בנוחיות של העולם המודרני. לקרוא את התנ"ך באופן רלוונטי, זה אומר שאנחנו קוראים את מה שכתוב בתנ"ך לא מתוך מבט פונדמנטליסטי שבו אנחנו מדמיינים שאפשר לקחת את הטקסט אל החיים שלנו, אבל כן אנחנו שואלים את עצמנו מה יש בו בכתוב שיכול להיות רלוונטי אלינו. באיזה אופן סוגיות שאנחנו מתחבטים בהם היום נידונו בכתוב? מה אנחנו יכולים ללמוד שאנחנו לא יודעים? איזה מחשבות יש שם שעוד לא חשבנו עליהן? כי הרי בתקשורת הפופולרית תמיד נדמה שחשקת ימי הביניים נמצאת בערך 10 או 20 שנה בעבר שלנו. כלומר, כל אדם שמחזיק בעמדות שהיו העמדות הפופולריות בציבור לפני 20 שנה, הוא פרימיטיבי עם דעות של ימי הביניים. זה שהעמדות האלה של ימי הביניים היו המיינסטרים התקשורתי של אותו אדם שעכשיו מאשים אותך בפופולריות, בפרימיטיביות, זה איכשהו קצת חומק מעינינו. ויש תועלת גדולה בלהביט אחורנית אל הכתובים כמו שהם נראו לפני אלפי שנים, ולראות מה אפשר ללמוד על הסוגיות האלה, איזה עומק מוסרי ורוחני אפשר להרוויח ממבט שהוא לא אקטואלי, אבל על אותן הסוגיות ממש. אז זו פתיחה קצרה שעיקר עניינה היה לאפשר את החלוקה של דפי המקורות במינימום הפרעה. עכשיו אפשר להתחיל לעבוד. הנושא שלנו הוא נושא מקראי מובהק, כלומר אנחנו לא עומדים לדבר על העולם של ימינו כמעט בכלל, אלא על פסוקים ועד כמה שאפשר על פשטי המקראות. לכותרת של הדף יש שתי שורות, מכיוון שאנחנו עומדים לדבר על שתי שאלות שונות. שאלה אחת היא, האם בעלי החיים נבראו כדי שנאכל אותם? ושאלה שנייה היא על מעמדם של בעלי החיים במקרא. צריכה האמת להאמר, אם התשובה לשאלה הראשונה היא כן, כלומר אם התשובה היא בעלי החיים נבראו כדי שנאכל אותם, אמרנו את רוב מה שצריך לומר גם על השאלה השנייה, מעמדם של בעלי החיים במקרא. אם בעלי החיים לא נבראו כדי שנאכל אותם, אז יש לנו הרבה עבודה, ואני מקווה שדאגתם לבייביסיטר לזמן ארוך או לכל מה שנדרש. תחבורה ציבורית מתאימה, טרמפים וכדומה. טוב, בואו נתחיל מהשאלה הראשונה, האם בעלי החיים נבראו כדי שנאכל אותם? מאיפה מתחילים לבדוק בכלל שאלה כזאת? האם בעלי החיים נבראו כדי שנאכל אותם? הרמז נמצא, אני חושב, בגוף השאלה. אנחנו מתחילים סיפור הבריאה, ששם אפשר ללמוד מדוע נבראו בעלי החיים. יש לנו בספר בראשית שני סיפורי בריאה, בראשית א' ובראשית ב', ומכיוון שיש שני סיפורי בריאה, אנחנו נטפל בהם בנפרד. כלומר, נטפל בבראשית פרק א' בפני עצמו, בבראשית ב' בפני עצמו, ובזה ננהג בדיוק כפי שהכתובים עצמם נהגו, שהרי שני סיפורי הבריאה האלה לא אוחדו ביחד, אלא הוצגו כשני סיפורים הנמצאים זה לצד זה. אז בואו נתחיל מסיפור הבריאה הראשון, סיפור של בריאת העולם בשישה ימים של עבודה ויום שביעי של מנוחה. כדי להבין מה מקומם של בעלי החיים בעולם הזה של בראשית פרק א',
צריך להתחיל מבראשית. אז כמה דקות עד שנגיע לבעלי חיים עצמם, נתחיל מן היום הראשון, לשני, לשלישי, לרביעי, נגיע בסופו של דבר גם לבעלי החיים בימים החמישי והשישי. עכשיו, כשנדבר על מה נברא בכל יום, אני חושב שאתם תרגישו שמבחינות רבות אנחנו לא נמצאים בסיפור, אלא במין רשימה כזאת. רשימה טכנית, אין דמויות של ממש, אין עלילה של ממש, ויש מין פזמונים שחוזרים, כמו וירא אלוהים כי טוב, ויהי ערב ויהי בוקר יום. רשימה בדרך כלל נבחנת ביכולת שלה לתת פשר וארגון וסדר למציאות. ובראשית פרק א' בהחלט עושה את זה יחסית לכל סיפור בריאה אחר שמגיע אלינו מהעולם הקדום. תדמיינו מי שמכיר את הסיפור של לנום האליש למשל, תדמיינו את הסיפור של גן עדן מבראשית ב', העולם שמה הוא עולם שרובו נחבא בצללים. בראשית פרק א' יש לו מטרה מאוד מאוד מרשימה, לחלק את העולם כולו לקטגוריות ולטפל בהם אחת אחרי השנייה, כאשר הוא עוסק בשאלה מהיכן בא לכאן האור, מאיפה צץ האדמה, מאיפה צצו הצמחים, מאיפה צצו בעלי החיים, מאיפה צץ האדם, מה מערכות היחסים שמתקיימות ביניהם. זה טקסט מאוד מאוד מאורגן, מאוד מסודר, כמעט טקסט מדעי אפשר אפילו להגיד. אבל, והנה אבל גדול, אם מדובר ברשימה שאמורה להיות ברורה ומאורגנת ומסודרת, איך זה קורה שאחרי היום השלישי אנחנו מתחילים לגמגם ומתקשים לזכור מה נברא ביום ה? כלומר, גננות זוכרות את זה נהדר. אבל רוב האנשים, מה ברא השם ביום הראשון, זה קלי קלות. מה ברא השם, הרביעי והחמישי קצת מתאבחים לנו ביחד. עכשיו, למה זה קורה? אז אני אנסה לשכנע אתכם שזה קורה, כי זאת לא רשימה אחת של שישה ימים רק, אלא שתי רשימות של שלושה ימים. בואו נתחיל לעבוד על כל אחד מהימים בפני עצמם, איך זה קשור לבעלי חיים, איך זה קשור לצמחונות, איך זה קשור לאדם, בעוד כמה דקות. אז בטבלה במקור מספר 1, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. וירא אלוהים את האור כי טוב, ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך, ויקרא אלוהים לאור יום ולחושך קרא לילה, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. ביום הראשון של הבריאה אלוהים בסך הכל עושה שתי פעולות או שלוש אולי, הוא בורא את האור, הוא מבדיל בין האור ובין החושך ש כמסתבר היה שם קודם, וחושך על פני תהום, והוא נותן שמות. בזה מסתיים היום הראשון. היום השני, ויאמר אלוהים, יהי רקיע בתוך המים, ויהי מבדיל בין מים למים. גם המים, כמו החושך, מתוארים כנמצאים בראשית הבריאה. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. אז עכשיו צריך לטפל במים, ואלוהים אומר, יהי רקיע בתוך המים, והיא מבדיל בין מים למים. יש פה שוב פעולה של הבדלה, כמו האור והחושך. ואז התוצאה היא, ויקרא אלוהים לרקיע שמיים, וירב ויהי בוקר יום שני. בוא נסביר רגע מה קורה כאן. בעולם המקראי, ילד ירושלמי יורד עם אבא שלו לאזור פלישתים ורואה את הים הגדול ומתפעל כולו ואומר, יא אללה, איזה פלא. איך קורה שהים כל כך דומה לשמיים? עכשיו אני יודע שלנו יש פיתוי להגיד לו, תשמע, זה סיפור של השתברות, קרני אור והחזר ושיקוף וכל מיני דברים כאלה שאף אחד מאיתנו, לא, סליחה, שאני לא שולט בהם כי הלכתי למדעי הרוח. אבל התשובה המקראית לא קשורה בכלל לשיקוף והשתברות של קרני אור בפגיעה בנוזל וכל זה, היא קשורה למשהו אחר. למה הים והשמיים נראים כל כך דומים? יאי בני הוא אומר, כי זה אותו דבר. זה מים, זה מים. אבל הילד הוא לא תמים, הוא אומר, אבל אבא, אני לא רוצה להדגים את זה, אבל אתם מדמיינים מה קורה אם אנחנו הופכים את הכוס הזאת, נכון? יורד גשם של סודה. עכשיו, הוא אומר, אבא, אבל אם יש מים למעלה, איך הם לא נופלים על הראש? אז אומר לו, אבא שלו, זה מאוד פשוט. כי יש רקיע, יש איזושהי שכבה מרוקעת שמחזיקה מעליה את המים.
מה קורה כשרוצים להוריד בבת אחת הרבה מים, כמו במבול? אז פותחים את ארובות השמיים, כן? או ניקח דוגמה, גם מיוסדת מקראית, בוקע חלוני רקיע, כן? פותחים חלונות ברקיע, שמש יכולה להיכנס, הירח יכול להיכנס. אז התפיסה היא שהרקיע מחזיק מעליו מים. ועשינו פה עכשיו הפרדה אנכית של המים בעולם. יש מים למעלה, יש מים למטה. אבל הכל מים והמרווח שביניהם. מה קורה ביום השלישי? ואמר אלוהים, ייקבו המים מתחת השמיים אל מקום אחד, ותראה היבשה, ויהי כן. שימו לב, זה גם מעניין, היבשה לא נבראת. היא פשוט מכוסה. יש מים מעליה, ואז כמו שקודם היה לנו הפרדה אנכית, עכשיו יש פעולה אופקית. המים נקבים למקום אחד, היבשה מתגלית, ויקרא אלוהים ליבשה הארץ ולמקווה המים קרא ימים, וירא אלוהים כי טוב. הפעולה במים נחלקת ליומיים, אבל וירא אלוהים כי טוב מגיע רק אחרי שמסיימים את העבודה. יש לנו שמיים, ויש לנו ימים, ויש לנו יבשה, וירא אלוהים כי טוב. ועוד פעולה אחת יש ביום השלישי, ויאמר האלוהים, תדשה הארץ דשא עשב מזריע זרע, והארץ באמת מוציאה דשא, מוציאה צומח, וירא אלוהים כי טוב, וירא ויהי בוקר יום שלישי. הצומח נובע מתוך האדמה ומשלים את הפעולה של בריאת האדמה. האדמה בלי הצומח נראית קצת קרחת, עכשיו היא מלאה כל טוב. הערה קטנה, כשאנחנו אומרים יום שלישי פעמיים כי טוב, אני חושב שכולם יודעים, זה בגלל מה שקראנו עכשיו. פעמיים כי טוב, הכוונה היא שבסיפור הבריאה כתוב פעמיים כי טוב על יום שלישי. יום שני חסר המזל, משום מה לא זוכר אפילו שיתרחו לומר, שלא נאמר בו טוב בכלל. אוקיי, אז זה שלושה ימים ראשונים, אבל עדיין לא ברור מה אני רוצה מכם. עכשיו נעבור לשלושת הימים הבאים. ואומר אלוהים, יהי מאורות ברקיע השמיים, להבדיל בין היום ובין הלילה. אז אומר, רגע, זה מעניין, יהי מאורות זה כמו יהי אור, ולהבדיל בין היום ובין הלילה זה כמו ויבדל אלוהים ויקרא אלוהים לאור יום ולחושך קר הלילה. ולהבדיל בין האור ובין החושך, זה ממש זה. אז שימו לב, היום הראשון הוא יהי אור, והיום הרביעי יהי מאורות. הם שני ימים מקבילים. נתקדם ליום החמישי, ואמר אלוהים, ישרצו המים, שרץ נפש חיה ואופי עופף על הארץ אל פני רקיע השמיים. טוב, אז מה נברא ביום החמישי? עופות ודגים. איך זה קשור ליום השני? ביום השני יש לנו רקיע שמבדיל בין המים שמתחת למים שמעל, ועכשיו אלוהים אומר, ישרצו המים, ומה שיוצא מן המים האלה זה גם שרץ נפש חיה וגם עוף שיעופף על פני רקיע השמיים. אז היום השני מקביל ליום החמישי, בשניהם חיות מים ושמיים, כמו בריאת המים והשמיים. עכשיו אני רוצה רגע לחדד את המבט קצת. כשאני חושב על חיות, אני בדרך כלל חושב על חיות הים ועל חיות היבשה. מה אני עושה עם עופות? בדמיון שלי, אם אני צריך לחבר את העופות למשהו, אני הייתי אומר שהעופות הן יותר חיות יבשה. אולי בגלל שאני חי בירושלים. יכול להיות שאם הייתי חי במקום רווי שחפים או משהו כזה, הייתי חושב אחרת, אבל זאת התחושה שלי. מאוד ברור שלפי המבט של בראשית פרק א', העופות הן חלק מחיות המים. וכשחושבים על זה לרגע, זה נורא מעניין. תחשבו רגע איך דגים מתקדמים במים. יש להם מין כאלהים, שהם עושים איתם ככה, סליחה, ואז אתה חושב על העופות, ואתה אומר, זה די אותו דבר. כלומר, יש דגים ששוחים בכחול הגדול של המים, במין תנועות כאלה, ויש דגים ששוחים בכחול הגדול של השמיים. ולכן, חיות המים וחיות השמיים נבראות ביום החמישי. הגענו ליום השישי, ויאמר אלוהים, תוצא הארץ נפש חיה למינה, בהמה ורמס וחייתו ארץ למינה, ויהי כן. עוד נגיע לאדם ולהמשך של היום השישי, אבל כבר כאן נוכל לומר, ביום השישי נבראות חיות היבשה, כמו שביום השלישי מתגלה היבשה. אז בעצם אין לנו כאן רק רשימה של שישה ימים,
קל להבחין, יש לנו כאן רשימה של שישה ימים שמתחלקת לשתי רשימות של שלושה ימים. עכשיו, שלוש זה מספר הקסם. תבדקו את זה פעם. אם יש שלושה תפוחים על השולחן, לא צריך לספור. אתה רואה ואתה יודע שיש שלושה. המוח שלנו עובד מאוד מאוד טוב עם אחד, שניים ושלושה. ארבעה מתחיל לסבך אותנו קצת, חמישה, שישה, זה כבר מעבר ליכולת שלנו. אז יש לנו שלושה ימים, קל לזכור את זה, אור וחושך, זה גם במין זוגות כאלה, אור וחושך, מים ושמיים, ימים ויבשה, ואז שלושה ימים אחרים, שבהם נבראים המאורות, לפי אותו סדר, חיות המים והשמיים וחיות היבשה. מה העיקרון שמחלק בין שלושת הימים הראשונים לשלושת הימים השניים? איך נדע אם משהו נברא בשלושה הראשונה או בשלושה השנייה? לא חיות צומח, הייתי אומר חי או דומם. אני אנסח את זה טיפה אחרת, אבל אני חושב שזה הכיוון. בשלושת הימים הראשונים מה אלוהים עושה? תשתיות, הוא מניח תשתיות לעולם. העולם הזה הוא עולם מסודר, יש פה רשימה. הוא מתחיל מלדאוג שיהיה אדמה מתחת לרגליים ושמיים מעל הראש וכל הדברים האלה, הוא בונה את המרחב. בשלושת הימים הבאים הוא ממלא אותו בישויות. עכשיו, מה שאני מנסה לטעון, למשל, זה שבעולם המקראי השמש היא ישות. והוא, השמש, כחתן היוצא מחופתו, ירוציס כגיבור, לרוץ אורח, כן, התיאורים האלה של השמש כישות חיה, זה גם בעולם המקראי, אבל זה אפילו עדיין בימי הביניים. כשחושבים על זה, זה הגיוני. איך אנחנו מבדילים בין משהו שהוא חי למשהו שאיננו חי, אלא דומם? או, רמז, נכון? הדומם נקרא דומם כי הוא... ובכן, דומם, כן? התנועה היא הדבר שמסמן חיים, וכשאנשים הסתכלו בשמיים, הם אמרו, תראו, יש מחול של הכוכבים, אם תלכו לימי הביניים, תשמעו גם, ואפילו בעת החדשה, על המוזיקה של הכוכבים, השירה והנגינה של הספירות, ובעצם אלוהים בונה עולם מאוד מסודר, בהתחלה הוא בונה תשתיות, ואחר כך הוא ממלא אותו ביצורים חיים, יש אור ואז ישויות של אור, יש מים ושמיים, ישויות של מים ושמיים, יש יבשה ואז ישויות של יבשה. עכשיו אני רוצה לשאול שוב שאלה של חידוד הבנה. במשחק חי, צומח, דומם יש שלוש אפשרויות. זה יכול להיות חי או צומח או דומם. אבל נגיד שאני רוצה לשאול על שתי אפשרויות. האם הצומח שייך לממלכת החי או לממלכת הדומם? האם זה ישויות? או תשתיות. בעולם של ימינו התשובה החד משמעית היא שהצומח הוא חי, הוא חלק מממלכת החי. במבט המקראי מהו הצומח? דומם. איך אנחנו רואים שהוא דומם? הוא התחסית של הארץ ביום השלישי, בדיוק. כלומר, הוא משלים את חלק התשתיות של העולם. עכשיו, הצומח הזה נמצא ביום השלישי, ולפי העיקרון שאמרנו, איפה הוא צריך להופיע בפעם הבאה? ביום השישי. מה התפקיד של הצומח ביום השישי? אני עוד אחזור לאדם, אבל אם חזרנו עכשיו לפסוק כפתט, ויאמר אלוהים, הנה נתתי לכם את כל עשב זורע זרע, אשר על פני כל הארץ, ואת כל העץ אשר בו פרי עץ זורע זרע, לכם יהיה לאוכלה. ביום השלישי בוראים את הצומח, וביום השישי חוזרים להתייחס אליו, ואומרים, תפקידו של הצומח הוא לשמש כמזון. במילים פשוטות יותר, בראשית פרק א' מתאר עולם שבו לפני שהיצורים החיים מגיעים, אלוהים דואג לארגן שכל מה שהם צריכים כבר יהיה מוכן לפניהם. כולל אדמה מתחת לרגליים וגם מזון לאכול. בואו נתמקד עוד קצת בפסקת המזון. מזה שאלוהים אומר, הנה נתתי לכם את כל עשב זורע זרע אשר על פני כל הארץ, ואת כל העץ אשר בו פרי עץ זורע זרע לכם יהיה לאוכלה, ולכל חיית הארץ, ולכל עוף השמיים, ולכל רומס על הארץ, אשר בו נפש חיה את כל ירק עשב לאוכלה, אני יכול להסיק גם מסקנה שלילית. אם האדם ובעלי החיים אמורים לאכול צומח, סימן שהם לא אמורים לאכול חי. העולם של בראשית פרק א' הוא לא עולם של מאבק הקיום שאנחנו מכירים. הטבע האכזר שבו כל יצור הוא בא בעת
טורף ונטרף, שרשרת מזון כזו. כלומר, הוא אוכל דברים מסוימים ונאכל על ידי דברים אחרים, והטבע הזה הוא לא פסטורלי בכלל, כן? אתם מדמיינים, טוב, אנחנו מכירים אותו בעיקר, נדמה לי, מסרטונים של National Geographic כאלה, אבל זה עולם מאוד מאוד קשה, מאוד אכזר. רגע אחד אתה רואה זברה שמנמנה פוסעת לבאחו, ופתאום היא כבר מזון לאריה או משהו כזה. ואז אתה רואה נמר שותה לו על שפת הנהר, ופתאום נוגס בוטנים. העולם הזה הוא לא העולם של בראשית א'. העולם של בראשית א' הוא עולם שבו כל היצורים מקבלים בעצם את מה שהם צריכים, עוד לפני שהם נבראים. עכשיו, זה לא עולם של שוויון. בואו נדבר על בריאת האדם, ואז נחזור גם לתפריט. בפסוקים שלהם דילגנו, יוצא פסוק כ"ו, ויאמר אלוהים, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, וירדו בדגת הים ובעוף השמיים ובבהמה ובכל הארץ ובכל הרמס הרומס על הארץ. לא כתוב פה, תוצא הארץ אדם. כמו שאפשר היה לצפות. האדם הוא לא חיית יבשה, האדם הוא חיה אלוהית. נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. הנה נקודה קטנה למחשבה. מה הכי מעצבן, כך נדמה את הקדוש ברוך הוא לאורך התנך? איזה עבירה מכל העבירות חוזרת שוב ושוב ושוב. רצח מאוד מטריד, ואני חושב שחוזר הרבה יותר אפילו מרצח, זה העניין של עבודה זרה, של עשיית רצח. פסלים, צלמים, אוקיי? עכשיו, כמה מוזר שההוא שכל כך לא אוהב שעושים פסלים של אלוהים, מתחיל את המפגש שלו עם בני אדם, בנעשה אדם בצלמנו כדמותנו. עכשיו, בלי שאני אעמיק בזה יותר מדי, אני חושב שיכול להיות שיש כאן מפתח לשאלה, מה הבעיה בעשיית פסלים של אלוהים במחשבת המקרא? או איזה פסלים של אלוהים הם לגיטימיים וראויים, ואיזה פסלים הם אלבון וחטא? טוב, אנחנו אם כך צלם אלוהים, וירדו בדגת הים ובעוף השמיים ובבהמה ובכל הארץ ובכל הרמס הרומס על הארץ. אין פה שוויון. התפקיד של האדם הוא למשול בבעלי החיים. למשול כן, זה בהחלט כתוב. מה שלא כתוב כאן בכלל זה לאכול. בואו תראו איתי את מקור 2 ממסכת סנהדרין. אמר רב יהודה אמר רב, אדם הראשון לא הותר לו בשר לאכילה. דכתיב, לכם יהיה לאוכלה ולכל חיית הארץ, ולא חיית הארץ לכם. כן? לכם יהיה לאוכלה ולכל חיית הארץ, אבל לא שחיית הארץ תהיה לכם לאוכלה. נדלג טיפה, מיטיבי, מקשה הגמרא, ורדו בדגת הים, מה אליו לאכילה? מה זאת אומרת? מה זה אומר לרדות בדגת הים? איך עושים את זה? עכשיו אני אספר לכם שאני גם הוטרדתי בשאלה הזאת. הייתי פעם, הייתי צריך לתת הרצאה בשבועות. והתארחתי באיזה מלון מסוים, ואני לדבר על האם בעלי החיים נבראו כדי שנאכל אותם, אם זה יוצא בחג, אני משתדל שזה יהיה בשבועות. אתם יודעים, לא רוצה להסתכסך עם כל מי שהכינו ועמלו וטרחו, ושבועות זה חג די בטוח לדבר בו על הנושאים שאנחנו מדברים עליהם. ואני עולה במעלית, במלון, משתעמם, מה אתה עושה כשאתה משתעמם? אתה נועץ מבטים בפרסומות, הרי בדיוק לזה זה נועד, נכון? ואז אני רואה פרסומת, אולי זה נשמע הגיוני להרבה כאן, אבל לי זה היה נורא נורא מוזר, שיש במלון איזה אקווריום, שאתה יכול לשבת ולשים בתוכו את הרגליים כדי שהדגים יעשו לך בדיקור, כן. ואמרתי לעצמי, וואי, איך זה סוגר לי פינה? צריך להודות למפרסם. כי אני יושב ושואל איך משעבדים דגים. כאילו, מה אפשר לעשות? שמו לי פה פרוספקט ענק מול הפנים ואומר, הנה רעיון שלא חשבת עליו. תגיד לבני אדם שהם יכולים לשעבד משהו, והם כבר ימצאו דרך אפקטיבית לעשות את זה. לגמרא יש פתרון אחר, כן? הורדו בדגת הים מאליו לאכילה? לא, למלאכה. ואז שואלת הגמרא, ודגים בני מלאכה נינו? אפשר להשתמש בדגים למלאכה? אז אומרת הגמרא, אין, אפשר, כדי רחבה. דבאי רחבה, הייתה לרחבה שאלה, הנהיג בעיזה ושיבוטה מהו. אם קשרת מרכבה לעז ושיבוטה. האם זה כלאיים?
מודה ששימוש בדגים לפדיקור מוזר לא פחות, אבל אני מבין איך זה עובד. טוב, ממשיכה הגמרא, תשמע בעוף ובעוף השמיים, מה אליו לאכילה? לא, למלאכה. ועופות בני מלאכה, נינו, אין. גם בהם אפשר להשתמש כדבאי רבה ברב הונה, דש באבזין ותרנגולין לרבי יוסי ברבי יהודה, מהי? כלומר, האם האיסור לא תחסום שור בדישו, הוא גם כשאתה משתמש בתרנגולים כדי לדוש, למשל. אני אגיד לכם שאני, כיוון שבחרתי להתמסר לאחד התחביבים שלי, שהוא תנ"ך, גיליתי שאני נאלץ לוותר כמעט על כל התחביבים האחרים. ותחביב אחד נשאר, כי הוא פשוט מחזיר את הזמן שלו, וזה קפה. אני מאוד אוהב קפה, וקצת מתעסק בזה. עכשיו, אחד הדברים שמקבלים הרבה מאוד תשומת לב בשנים האחרונות, זה קפה, איך זה נקרא, לואק? אולי יש כאן שמכירים. זה מין, כן, כן, אני צודק, נכון? זה קפה שנותנים לאיזה שהם בעלי חיים לבלוע אותו, ואז לפלוט אותו מכילה, כן, בצואה שלהם, וזה אמור להיות עם טעמים יוצאי דופן, ו... טעמים יוצאי דופן זה מוסכם, אני חושב, על כולם, אבל זה נחשב קפה מאוד יקר, וכיוון שכך, אז במקום פשוט לאסוף באופן טבעי את מה שהם פולטים, שמים אותם בכלובים, מאביסים אותם בכמויות בלתי נתפסות של פולים, ומוכרים את זה במחירים אסטרונומיים. עכשיו, זו דוגמה, שוב, הזויה, אני חושב, אבל בכל זאת דוגמה, לאיך יכול להיראות אורדו בדגת הים ובעוף השמיים. אם יש דרך לנצל את זה, אז יהיה מי שינצל את זה אולי. אבל בכל מקרה, ברור מאוד מהציווי שקראנו עכשיו, שהעולם של בראשית א' לא עוסק במה מותר לאכול. סליחה, באיזה בעלי חיים מותר לאכול? כי אסור. מה שאוכלים זה רק צומח. טוב, העולם המקראי הוא לא עולם צמחוני, כולכם יודעים את זה. בשום מובן של הביטוי הוא לא עולם צמחוני, ולכן אפשר לשאול מתי זה משתנה. כלומר, מתי לראשונה אנחנו מוצאים שאכילת בעלי חיים הופכת למותרת. אז הנה התשובה. מקור שלוש, המבול. המבול, כמו שאתם יודעים, זה עדכון גרסה לעולם, creation 2.0 כזה, דורסים את הגרסה הקודמת ומתחילים גרסה חדשה. איך העולם התחיל, באיזה מצב הוא היה ממש ממש בהתחלה? כולו מים, אוקיי? אז איך אנחנו מגלגלים את זה שוב מחדש? שוב, מכסים את העולם במים, מבטלים את ההפרדה בין ארובות השמיים שנפתחים למעיינות תאום רבה, היבשה הנעלמת וכל זה, והמבול מתחיל את העולם מחדש. כשנוח יוצא מהטבע, הוא במובן מסוים, אדם הראשון, השני. זה לא ביטוי מוצלח, אני יודע, אני אעבוד על זה, אבל הוא מין אדם הראשון כזה, נו, זה ברור. ולא רק אנחנו יודעים את זה, גם התורה יודעת את זה. בואו תראו מה אלוהים אומר לנוח, וכמה זה מזכיר את מה שהוא אמר לאדם הראשון. אז אני במקור שלוש. עמודה שמאלית, בואו נתחיל. ויברך אלוהים את נוח ואת בניו, ויאמר להם, פרו ורבו ומילאו את הארץ. אני אומר, רגע, את הברכה הזאת כבר שמעתי פעם אחת. באדם הראשון. ויברך אותם אלוהים, ויאמר להם אלוהים, פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה. זה די דומה. שורה שנייה, ומוראכם וחיתכם יהיה על כל חיית הארץ ועל כל עוף השמיים, בכל אשר תרמוס האדמה ובכל דגי הים, בידכם ניתן. זה קצת מזכיר, אבל זה לא בדיוק. אורדו בדגת הים ובעוף השמיים, ובכל החיה הרומסת על הארץ. מה ההבדל בין שני הדברים האלה, בין אורדו לבין ומוראכם וחיתכם? אחד מהם מדבר על שלטון, והשני מדבר על אימה. בעלי החיים עומדים לשקשק כשהם יפגשו אתכם. למה? טוב, בשביל זה צריך להמשיך לשורה השלישית. כל רמס אשר הוא חי, לכם יהיה לאוכלה, כירק עשב נתתי לכם את כל. עכשיו, השורה הזאת, כירק עשב נתתי לכם את כל, היא קצת מוזרה, עד שאנחנו נזכרים באדם הראשון. מה אלוהים אמר לאדם הראשון? את כל ירק עשב לאוכלה. עכשיו אלוהים אומר, כירק עשב נתתי לכם את כל, כמעט אותם מילים.
עכשיו, יש פה משהו מקסים בעיניי, בצורה שבה הכתוב מגיש לנו את זה. אני אנסה רגע להסביר. אני עומד לעצבן כמה אנשים, סליחה מראש. יש לי בעיה מסוימת עם מזון טבעוני. מה הבעיה שיש לי? אומרים לי, זאת חמאת קשיו נהדרת, ואני מאוד אוהב אגוזי קשיו, אבל הדבר הזה הוא לא חמאה, והוא לא גבינה. הוא אגוז קשיו. עכשיו, אין שום סיבה עקרונית שמה שמכינים מקשיו לא יהיה טעים, אבל אם מנסים להכין חלב, אז זה יהיה פחות, זה יימדד מול החלב, ולכן זה תמיד לא יהיה אותו דבר. שניצל מהצומח הוא אף פעם לא שניצל. אז למה קוראים לזה שניצל? והנה, עוד העיקרון של דתיים במסעדות, אם זאת מסעדה בשרית, כולם מכירים את העיקרון, אני חושב, נכון? לא אוכלים קינוחים, לא בלבן ולא בשחור, לא בלבן ולא בחום, סליחה. קינוחים בלבן ובחום לא טעימים, כי הם מעמידים פנים שהם קינוחים חלביים, אבל הם פרווה. אדום זה בסדר, כתום זה בסדר, לא לבן ולא חום. עכשיו, מה אני רוצה להגיד בעצם? שכשרוצים למכור לי שניצל טבעול, אז אומרים לי שניצל מהצומח. כלומר, מה הם אומרים בעצם? מה זה האוכל האמיתי? שניצל. אבל איך אנחנו משכנעים אותך לקנות את זה? זה כמו שניצל, רק מטירס. עכשיו בואו תסתכלו על המבט של הסיפור שלנו. כירק עשב נתתי לכם את כל, אומר השם. זה מבט בדיוק הפוך מהמבט המודרני. כאילו אלוהים אומר, אתם מכירים קציצת ירק? אז זה קציצת ירק רק מחזה אוף. כי ירק עשב נתתי לכם את כל, אומר, אתם הרי מכירים את האוכל, שזה ירק עשב, אז עכשיו תדעו, אפשר להכין בול אותו דבר כמו פשטידת ברוקולי מבשר תחול. טוב, אז זה קורה בסיפור המבול. למה זה קורה בסיפור המבול? זאת שאלה מאוד מאוד טובה. הייתי מסביר לכם בהרבה מילים שאני לא יודע למה זה קורה בסיפור המבול, אלמלא השעון דוחק בנו, ולכן אני אסביר במעט מילים שאני לא יודע למה זה קורה בסיפור המבול. אני אציע לכם הצעה אחת בכל זאת. סיפור המבול מבטא ניסיון להתחיל את העולם מחדש, אבל מתוך עמדה של סקפטיות וייאוש ביחס ליכולת האנושית, להיות מנהיגי העולם, מושלים של בעלי החיים, ואמירה, בוא נתחיל בזה, במקום שאתה תהיה בן אדם לכבשה, בוא נתחיל בזה שתהיה בן אדם לבני אדם, ונראה איך מתקדמים משם. זה ממש אני אומר בקצרה, מי שרוצה לראות דברים ברוח הזאת, יוכל לקרוא אחרי זה את מקור 6. אנחנו עוד נמשיך צעד אחד בטבלה שלנו, אבל מקור 6 עוד ימתין לכם, בעזרת השם תוכלו לקחת את הדפים. במקור זה היה אמור להיות עם מצגת, אבל אז אמרתי איך תיקחו את המצגת הביתה בשביל לקרוא את מה שאני מדלג, אז עשינו את זה עם דפי מקורות. הדבר האחרון שאני רוצה להתעכב עליו בסיפור המבול, זה פסוקים דלת ועד וו. אך בשר בנפשו דמו לא תאכלו. ואך את דמכם לנפשותיכם אדרוש. מיד כל חיה אדרשנו, מיד האדם, מיד איש אחיו, אדרוש את נפש האדם. שופך דם האדם, באדם דמו ישפך, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. מה קורה כאן בעצם? ברור לגמרי שהאיסורים האלה הם חלק ממה שקראנו לפני רגע. לא רק הפסוקים סמוכים, מה הרמז החזק שאך בשר בנפשו דמו לא תאכלו קשור לפסוק הקודם? המילה אח, לפני הכל. המילה אח אומרת, אמרתי לפני רגע, כירק עשב נתתי לכם את כל, ואתם יכולים להבין כל במשמעות הרחבה מדי של הביטוי, ולכן עכשיו אני רוצה לצמצם ולהגיד, אבל בשר בנפשו דמו לא תאכלו. זאת הגבלה ראשונה. מה זה אומר בשר בנפשו דמו לא תאכל? אז כשבאים בעולם המקראי להסביר את החידה המוזרה הזאת שנקראת חיים, בדרך כלל נתלים בשתי מערכות בסיסיות. דם ונשימה. עד היום אלה שתי מערכות שפגיעה בהן מובילה למוות, ורגע אחד הדם היה חי, ורגע שני, לא עלינו ולא עליכם, הוא כבר לא נמצא כאן. המבט שקשור למערכת הנשימה, מתמקד באיזושהי מהות שיש באדם שנקראת נשמה.
ויפח באפיו, וישב באפיו נשמת חיים. נשמה, רוח, הולכים לכיוון אחד. כיוון שני הוא הנפש שמזוהה בעולם המקראי עם הדם. אנחנו נראה את זה בהרבה פסוקים בדקות הקרובות. ובשר בנפשו דמו לא תאכל ופירושו, אך בשר בנפשו, דהיינו, בשר בדמו לא תאכלו. התורה באה ואומרת, פעם היה אסור לאכול בעלי חיים. והיום מותר לאכול, אבל אסור לאכול את הדם שלהם, כלומר אסור לאכול את הנפש. מה רוצה התורה להגיד בזה בעצם? לא, לא רק שאסור לאכול אותם שהם חיים עבר מן החי, לפי הקריאה של שבע מצוות בני נוח, אסור לאכול את הדם שלהם. את הבשר מותר לאכול רק בלי דם, כאילו את הבשר מותר לאכול רק בלי החומר שהוא החיים. בעצם התורה אומרת, כשאתם אוכלים בעלי חיים, אל תאכלו את החיים, אלא רק את החלק המת שלהם. כאילו יש כאן מין זכר למצווה המקורית. במקור היה אסור לאכול חיים בכלל, ועכשיו מותר לאכול את הבשר של החיים, אבל לא את הדם שלהם. אני רוצה להראות בדקות הקרובות, עוד כמה רגעים ניגע בזה, שזה אחד האיסורים החשובים בעיני התורה בתחום של אכילה. חורג בהרבה ממה שאנחנו רגילים לחשוב. אבל בואו נתקדם עכשיו לאיסור הבא. הבנו, אסור לאכול את החיים של בעל החיים. זה זיכרון לעולם הקדום ההוא. דבר שני, ואך את דמכם לנפשותיכם את ראש. על מה אנחנו מדברים פה? איזה איסור זה? רצח. רצח. למה יש פה איסור רצח? מה קשור עכשיו רצח? בואו נחשוב לרגע על שלטים שאתם יכולים לפגוש לפעמים, כשיש, לא יודע מה, פעילים של זכויות בעלי חיים וכאלה. אחד השלטים מעוררי המחלוקת הוא... רצח. בדיוק. אכילת בשר שווה רצח. עכשיו, השלט הזה מעורר מחלוקת, וזה אומר שהוא שלט אפקטיבי. כלומר, אם הם היו כותבים אכילת בשר שווה, אני לא יודע מה, שחיתות. טוב, בסדר, אוקיי. אכילת בשר שווה רצח תופס אותנו כי יש פה שני צדדים של המשוואה שהם לא אותו דבר והם גם לא לגמרי שונים. ואת זה רואים גם במבט של התורה. ברגע שהתורה אומרת מותר לאכול בעלי חיים, מיד היא צריכה להגיד, אבל, ואך, את דמכם לנפשותיכם את ראש. למה צריך להגיד דווקא כאן אסור לרצוח? כי עד עכשיו היה אסור לאכול בעלי חיים בכלל. ופתאום פה עולה המחשבה, שאם לאכול בעלי חיים מותר, אז אולי גם בני אדם מותר, ואולי בסך הכל ההריגה של בני אדם אינה שונה מההריגה של בעלי חיים. עכשיו אני אנסה להראות גם כן בדקות הקרובות, שיש זיקה. עמוקה בין אכילת בשר לבין דיונים על רצח. טוב, עוד הערה אחת קטנה, כן, בפסוק שקראנו, מיד כל חיה הדרשנו, שנאמר כאן, אומר, אין פה פייר פייט. זה שמותר לבני אדם לאכול חיות, לא אומר שלחיות מותר לאכול בני אדם, מיד כל חיה הדרשנו. טוב, אז עשינו שתי תחנות עד עכשיו. התחלנו בעשרה ל, אז נכון, עשרה ל, אני חושב, אז יחסית לבערך 30 דקות, אנחנו במצב גרוע. בואו נתקדם. כן, סליחה? יש לנו שני אירועי רצח הרבה, קין רוצח את הבל, ויש לנו את רשימת לבל. כן. כלומר, אף על פי שאין חוק על רצח, רצח באמת נתפס כאסור. אם תרצה נדבר על זה אחר כך, אבל כיוון שזה, אם היית שואל אותי על הקורבן של הבל, כאן היה לי קונפליקט, אין לי זמן, אבל אני חייב לענות. אבל כיוון ששאלת אותי לא על הקורבן של הבל, אלא על זה שרצחו אותו, אז מזה אני יכול להימלט ולענות אחרי. כן. אוי ואבוי. אני אגיד על זה שני משפטים, בסדר? לא יותר, אבל... אני רוצה לומר שיש... השאלה הייתה, אז איך מסבירים את הקורבן של הבל אם אסור לאכול בעלי חיים? אז באמת, ממש ממש בשני משפטים, אני רוצה להגיד שיש בספר בראשית שני סיפורים שמנסים לכוון אל השאלה מהו הקורבן הנכון לתת לאלוהים, בעיניי, לפחות. סיפור אחד הוא קין והבל,
שבו יש שני קורבנות שמוצאים, אחד מהחי ואחד מהצומח, וזה מהחי, והסיפור השני המשלים לו הוא עקדת יצחק, שבו יש האם אדם, לא אדם, מן החי. אתם יכולים לראות כאילו את הספקטרום הרחב, בקצה אחד קורבן מן הצומח, בקצה שני האדם ואלוהים, הקורבנות הנכונים בעיניו הם מן החי. עכשיו שימו לב, כשאברהם אבינו רואה איל נאחז בסבך בקרנב, אין שום שלב שהוא אומר, או, איזה סבך עסיסי זה, אין ספק שאלוהים חפץ שאני אקריב את הסבך על המזבח, כי אני מבין שהוא אמור להקריב את האיל. כלומר, הסבך זה לא כל כך מתאים להיות קורבן, הבנתי. אז איך אפשר להסביר את הסיפור של הקרבת בעלי חיים באותו אופן שאפשר להסביר את המחשבה שאפשר להקריב את יצחק? האם אברהם לא יודע שאסור לרצוח? הוא יודע. אז איך הוא רוצה לרצוח את יצחק? התשובה היא, זה לא רצח. כי זה קורבן, זה שייך למערכת אחרת לגמרי של העולם האנושי. בחברה שיש בה קורבנות אדם, האם פירושו של דבר של הכהן מותר לרצוח את השכן שלו? לא. מותר להקריב קורבנות אדם ואפילו חובה במערכת אחת. המערכת הדתית והמערכת המשפטית הן מערכות שונות. אתם רואים, זה ממש תשובה לא טובה, אבל... סליחה. זו תשובה נהדרת, אבל לא היה לי מספיק זמן להסביר אותה. אז ממש בקצרה, קורבנות זה סיפור אחד. בואו תראו איך אני אשתמש בזה למקור הבא שנקרא. קורבנות מותר, אלוהים נתן את החיים לבעל האדם, מותר לתת את החיים לאלוהים חזרה. זה יהיה המפתח למקור הבא שנקרא מקור 7. עכשיו, משחק קטן, בואו לא נתחיל לקרוא את מקור 7 מההתחלה. תקראו איתי את מקור 7 מהמשפט המודגש הראשון. דם יחשב לאיש ההוא. דם שפך, ונחרט האיש ההוא מקרב עמו. אם אני צריך לנחש על מה מדבר החוק שבו המשפט הזה משובץ, דם יחשב לאיש ההוא דם שפך, והעונש ונחרט האיש ההוא, אז מה ההקשר? רצח, זה מאוד ברור. כשאני עוסק ברצח, יש לי שני היבטים לבחון. א', דם שפך, כלומר הפעולה עצמה, וב', דם יחשב לאיש ההוא, וזה עוסק בשאלה האם ההריגה של האדם עונה להגדרה רצח. למשל, אם הרגת מישהו שהוא בא במחתרת, החוק אומר אין לו דמים. אז כאן אומרים, ההריגה הזאת, הדם ששפכת, אכן יחשב לך דם, באמת רצח. ואז אתה אומר, רגע, אבל איזה דם שפכתי? בוא נקרא מההתחלה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו ואל כל בני ישראל, ואמרת עליהם, זה הדבר אשר ציווה אדוני לאמור, איש איש מבית ישראל אשר ישחט שור או חסב או עז במחנה, או אשר ישחט מחוץ למחנה, ואל פתח אוהל מועד לא הביאו להקריב קורבן לאדוני לפני משכן אדוני, דם יחשב לאיש ההוא, דם שפך, ונחרט האיש ההוא מקרב עמו. איזה דם שפך? יש לזה רק תשובה הגיונית אחת. איזה דם הוא שפך? דם של בעל החיים, אין דם אחר שהוא שפך. ואם הוא לא יביא את הדם הזה לאלוהים, אומרים לו, הרי הדם שהוא שפך יחשב לו כדם. כלומר, הוא יחשב כרוצח. ואיש איש מבית ישראל, ומן הגר הגר בתוכם אשר יאכל כל דם, תראו עכשיו את רצף משחקי המילים, ונתתי פניי בנפש האוכלת את הדם. זה ניסוח מעניין, נכון? בנפש האוכלת את הדם, והכרתי אותה מקרב עמה, כי נפש הבשר בדם היא, ואני נתתיב לכם על המזבח לחפר על נפשותיכם, כי הדם הוא בנפש יחפר. המשחק הזה בין הנפש לבין הדם לבין הנפש האוכלת הוא לא מקרי. הוא בא להגיד שנפש לא רשאית לאכול נפש. היא צריכה להשתמש בנפש כדי לחפר על הנפש. ואני שוב אשאל, לחפר ממה? זה לא אשם, זה לא חטאת, זה אפילו לא עולה. מה החטא שצריך לכפר עליו? או, אני יודע מה קורה אם הוא לא מכפר עליו, זה נחשב לו כדם, והנה התשובה הפשוטה. הריגת בעל החיים לפי ויקרא, היא בפני עצמה מעשה שצריך לכפר עליו. את דמו צריך להביא לאלוהים. אם לא עשית את זה, הדבר נחשב לך לדם. עכשיו אתם רואים, לא צריך להתאמץ הרבה בקריאה של הפסוקים, זה מונח כאן ממש. טוב, עכשיו אפשר לשאול, מה עושים עם בעל חיים שאי אפשר להקריב אותו למזבח? כי יש בעלי חיים שהם קשרים לאכילה, אבל הם לא קרבים למזבח. אז פסוק י' ג' ואיש איש מבית, מבני ישראל ומן הגר הגר בתוכם אשר יצוד צד חיה עוף אשר יאכל. חיה כמו צבי, כן?
ושפך את דמו וכיסהו באפר. במקרה כזה, את הדם הוא צריך להחזיר אל האדמה, כי הכל היה מן האפר, והכל שב אל האפר. אם אי אפשר להחזיר אל המזבח, להחזיר לאדמה. ואומר לבני ישראל, דם כל בשר לא תאכל, וכי נפש כל בשר דמו היא, כל אוכליו יקרה. תראו כמה זה חוזר. אנחנו חושבים על איסור אכילת דם בתור עוד אחד מאיסורי אכילה, אבל זה חוזר שוב ושוב ושוב. טוב, עכשיו אפשר לשאול את השלב הבא. ראינו שבהתחלה היה אסור לאכול בכלל בעלי חיים, רק צמחונות, בריאת העולם. התקדמנו לנוח, ראינו שבנוח אומרים מותר לאכול את כל בעלי החיים, אסור לאכול את הדם שלהם. כשהגענו לספר ויקרא, גילינו שבני ישראל מקבלים חובות יתרות על שאר בני האדם. לא את כל בעלי החיים מותר לאכול, לא קראנו את זה. ואת הדם שלהם לא רק שאסור לאכול, אלא באופן עקרוני צריך לנהוג איתו מעשה טקסי מסוים. להביא אותו למזבח או להחזיר אותו לאדמה. אנחנו לא עושים גם את מה שראינו בויקרא. ולכן עולה השאלה, מתי זה השתנה? כלומר, מתי הפסקנו לטעון שכל בשר שנשחט צריך להביא את דמו אל המזבח? ושוב, תשובה מקראית מאוד מאוד פשוטה, כמעט לא צריך לגעת בפסוקים. כלומר, אני צריך כנראה להתבייש שאני עומד פה לפניכם היום כשכל מה שאני עושה זה לקרוא פסוקים, שהם ממש מפורשים. אני אתנצל אחר כך ביתר פירוט. טוב, אז מקור 9. ספר דברים. כי ירחיב אדוני אלוהיך את גבוליך כאשר דיבר לך, ואמרת אוכל אב עשר כי תאווה נפשך לאכול בשר. לא שאתה חייב לאכול בשר, זה לא שלמים שאתה צריך מאיזה סיבה להביא. אתה רוצה לאכול בשר, זה הסיפור. תשובה, בכל אבת נפשך תאכל בשר. תאכל בשר חופשי חופשי. אבל אז אתה אומר, איך זה עוזר לי? תאכל בשר חופשי חופשי, אבל רק בירושלים. כי אני הרי צריך את הדם שלו לרוץ ולהביא למזבח, וזה אי אפשר. כי ירחק ממך המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשום שמו שם, מה תעשה אם המקדש רחוק, כי השם ירחיב את גבוליך כאשר דיבר לך? וזבחת מבקרך ומצונך אשר נתן לך, אשר נתן אדוני לך כאשר ציוויתיך, ואכלת בשעריך בכל אבת נפשך. אך כאשר יאכל את הצבי ואת האייל, כן תאכלנו. אני רגע אעצור. הוא אומר, אתה יכול לאכול בשעריך, אתה לא חייב לבוא למקדש. כמו שכבר ציוויתי אותך במקום אחר. תאכל את הבקר ואת הצון, כמו שאוכלים צבי ואייל. איפה נתקלנו בפתרון לאכילת צבי ואייל? כיסוי אדם באפר של ויקרא. בא משה ואומר, אחרי שהמצאנו מכירת חמץ, אפשר להפעיל את זה לא רק על בעל פונדק שיש לו חביות של וויסקי, אתה יכול למכור גם את החצי סקית קמח. אחרי שיש פתרון מה עושים עם דם שאי אפשר להביא למזבח, אפשר להרחיב את הפתרון הזה גם לדם שאי אפשר להביא למזבח, לא כי הבעל החיים לא קרב למזבח, אלא כי זה רחוק מדי. בואו תראו, כאשר יאכל את הצבי והאל כן תאכלנו, התמה והטהור יחדיו יאכלנו, רק חזק לבלתי אכול הדם. כי הדם הוא הנפש. ולא תאכל, תראו איזה ביטוי חריף, ולא תאכל הנפש עם הבשר. העיקרון הזה שאסור לאכול נפשות, נמצא החל בבראשית בתורה וקלה בדברים. זה העיקרון החשוב ביותר, אני חושב, בדיני האכילה של בעלי חיים. יותר חשוב מבעל חיים כשר ולא כשר, ולכן חוזר הרבה יותר. ובציפור אין לו דם? מה? מה הציפור? אז ראינו צד חיה עוף אשר יאכל בויקרא. יש לו דם וצריך לחסות. השאלה היותר נכונה, שאם היית שואל הייתי צריך לענות, אבל אני לא יודע מה התשובה, ומה עם דם של דגים. אבל לציפור יש דם, ולכן מחסים אותו באפר. כאן הוא אומר, כמו שעושים לצבי ואייל, גם צריך עכשיו, אפשר עכשיו, סליחה, לעשות לצון ובקר. רק חזק לבלתי יכול אדם, כי אדם הוא הנפש, לא תאכל הנפש עם הבשר, והתורה לא מסתפקת בזה, היא חוזרת. לא תאכלנו, על הארץ תשפכנו כמיים. לא תאכלנו, למען ניתב לך ולבניך אחריך, כי תעשה הישר בעיני אדוני. אז מה אפשר כבר להסתדר בלי המקדש? חס וחלילה. רק קודשיך, אשר יהיו לך ונדריך, תישא ובתה אל המקום אשר יבחר אדוני. המקדש רחוק, אפשר להטריח אותך להתאמץ, למען הקורבנות שאתה מחויב בהם.
אבל אי אפשר להגיד לך, כל פעם שאתה רוצה להכין שניצל ארוחת צהריים, תעזוב הכל סל ירושלים. זה לא ריאלי. אז מה הפתרון? בוא ניקח את, את מה שעושים עם הדם של צבי ואייל, נעשה כך גם לבקר וצון, וזאת בעצם הסיבה שלא חייבים לרוץ למזבח עם כל בעל חיים. טוב, אז זאת תמונה אחת של מסע בעקבות אכילת בשר של בעלי חיים. היא מתחילה בזה שאסור לאכול בכלל, היא ממשיכה בזה שמותר לאכול, אבל אל תשכחו שהם היו פעם חיים, אל תאכלו את הדם. ספר ויקרא בא ואומר, תחזירו את החיים לאלוהים, אבל בספר דברים זה כבר הופך להיות, כי תאווה נפשך לאכול בשר, על הארץ תשפכנו כמים, מרגע שההיתר הזה ניתן, הוא הופך להיות יותר פשוט ויותר זול. טוב, אני קצת מתלבט מבחינת הזמן, כי אנחנו 45 דקות בערך, 40 דקות אחרי שהתחלנו, אבל אני לא יודע אם כבר התעייפתם או שהבייביסיטרים דוחקים. אני יודע שבייביסיטרים זה יהיה מתאים לצרות שאני נמצא בהם, צרות הנפלאות שאני נמצא בהם. טוב, המלמולים האלה אמרו לי רבע שעה, נכון? כן, אז כרגע אני מבין שמלמלתם לי ש8:50 זה זמן נהדר לעצור בו. מעולה, בדיוק לפי מה שתכננתי. טוב, אני רוצה להתחיל עכשיו מסע שני, הרבה יותר קצר אנחנו נעשה אותו, כי עד עכשיו דיברנו על מערכת היחסים שבין אדם לבין בעלי חיים בתור האוכל, הנאכל והמזבח. זה היו המוקדים שבהם עסקנו. אבל זה ממש לא מתאר את מלוא מערכת היחסים שיש בין בני אדם לבין בעלי חיים, ואולי זו הסיבה שלצד בראשית פרק א', יש לנו סיפור אחר של בראשית פרק ב'. בראשית פרק ב', בוא נגיד ככה, אם בראשית פרק א', אני אתחיל פעם שלישית. אני מצד האבא טריפוליטאי ומצד האמא יקה, ואני יכול לדמיין איך בראשית פרק א' זה המורשת היקית שלי, הכל מונח במקום, הכל מסודר, יש מבנה, יום ראשון, יום שני, יום שלישי, בערב נחים, לא עובדים ברצף, ויש מנוחה בסוף שבוע. בראשית פרק ב' יותר מתאים למורשת הטריפוליטאית. הכל שם מתבלגן, מתחילים בתנועה ופתאום מתברר שחסר פה משהו ושם צריך עוד משהו ומארגנים ושמחה וססון והמולה. בראשית ב' ג' סיפור גן עדן הוא סיפור מאולתר יותר. עכשיו, אלוהים נוטע גן והוא גם רוצה גנן שיעבוד בגן שלו, אז הוא בורא את האדם. הנקודה המאוד מעניינת בבריאה של האדם היא שהאדם נברא לבד, כי אלוהים זקוק לגנן. לפי הסיפור הזה הוא לא מעוניין למלא את כל העולם ביצורים חיים, הוא רוצה גנן שיעבוד בגן שלו, זה ממש כתוב. בואו תקראו איתי בקטע 12, בעמודה הימנית. ויצר אדוני אלוהים את האדם אפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהיה האדם לנפש חיה. קודם כל זה הבריאה של האדם, הוא עושה מין ג'ינג'ר ברדמן, כזה מקובבה של בוץ, הוא בורא אדם. ואתה אומר, אוקיי, כל אחד מאיתנו עשה את זה בגיל מסוים, הם לא קמו והתחילו ללכת. מה היה חסר? ויפח באפיו נשמת חיים, והאדם הופך בזה לנפש חיה. הערה קטנה על גוף ונשמה. אנחנו רגילים לחשוב שהגוף זה הקליפה, ואיפה האני שלנו נמצא? בנשמה. לא לפי בראשית פרק ב'. בראשית פרק ב' אומר, האדם הוא אפר מן האדמה. אז מהי הנשימה? מהי הנשמה? אוקיי, תדמיינו צעצוע. מביאים צעצוע לנכדים. עושים דבר שבתור הורים לא הייתם מסכימים שיעשו לכם, וזה מביאים צעצוע עם סוללות. הרי זה ידוע שצעצועים עם סוללות כל השבוע לא עובדים ומתחילים לצפצף בשבת, נכון? עכשיו, הנשמה היא לא הצעצוע, הנשמה היא הסוללות. זה הסיפור של בראשית ב', האדם הוא הגוף. הנשמה זה החיים שאלוהים נותן בו, ועד מתי? עד שאלוהים לוקח את הנשמה, ואז האדם שב אל אפרו. שימו לב, האדם לא שב אל האלוהים. וישוב האפר על הארץ כשהיה, והרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה. כלומר, המוות הוא כשהרוח חוזרת לאלוהים והאדם שב לאדמה. טוב, אז האדם נברא. ואז הקדוש ברוך הוא מסתכל על האדם שהוא ברא ואומר, אני בראתי את האדם בשבילי, אבל פתאום כשהאדם קיים, הוא כבר זולת שאני צריך לחשוב על הצרכים שלו. ויש כאן משפט
שאני קצת מפחד להגיד, כי אני יודע שאחרי בראשית א' יש מי שעלולים בתדהמה ליפול מהכיסא, אז שווה להחזיק חזק רגע. ויאמר אדוני אלוהים, לא טוב היות האדם לבדו. כלומר, כל בראשית פרק א', הקדוש ברוך הוא מסתכל על כל דבר ודבר שהוא בורא, והוא מאוד מבסוט מהבריאה שלו. או, איזה יופי, איזה יופי, והיר אלוהים את האור כי טוב. כן? ואז הוא מסתכל על האדם ואומר, לא, זה לא עובד, לא טוב היות האדם לבדו. אז מה הפתרון שזה האדם לבדו וזה לא טוב? אוקיי, יפה, אז היו כאן שתי תשובות, שתי נכונות, אבל פשוט לפי סדר מסוים. התשובה שבדרך כלל אנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא בורא אישה. זה נכון, אבל, כמו שאהבת בצדק, לא הדבר הראשון שהוא עושה. תראו את התא השני, את העמודה השנייה בטבלה. ויצר אדוני אלוהים מן האדמה, כל חיית השדה, ואת כל עוף השמיים, ויבא אל האדם לראות מה יקרא לו. וכל אשר יקרא לו אדם, נפש חיה, הוא שמו. הוא מביא איגואנה, אלפקה, חולד, חומת, דוב נמלים, עטלף, יתוש, ומה שהכי גרוע, גם בעלי חיים שלא הבינו שזה לא ילך בינינו, ואני מונה בראשם כן את הכינים, והיתושים, ו... גם הנחש, נכון, אני חושב שזה ההסבר לסיפור של פרק ג', את ממש צודקת. והוא מביא אותם אל האדם, והאדם מסתכל ואומר, טוב, זה בת יענה. מה אמורים לעשות עם בת יענה? אז הקדוש ברוך אומר, לא טוב, אוקיי, מה אתה אומר על זה? ואז אלוקים, ואז האדם אומר, הכביש, והרעיון של ספיידרמן עוד לא כל כך, אז גם זה מושלח וכן הלאה. ויקרא אלוהים האדם שמות לכל הבהמה ולעוף השמיים ולכל חיית השדה, ולאדם לא מצא עזר כנגדו. כל בעלי החיים נבראים להיות עזר כנגדו לאדם. נבראים להיות עזר כנגדו לאדם, אבל זה לא מצליח. ואז הקדוש ברוך הוא נדמה, אומר, האדם הזה לא מסוגל לאהוב שום דבר. שום דבר, שום דבר הוא לא מסוגל לאהוב. חוץ מאשר את עצמו. וזה השלב הבא. ויפל אדוני אלוהים תרדמה על האדם ואישן, ויקח אחת מצלעותה ויסגור בשר תחתנה, ויבן אדוני אלוהים את הצלה אשר לקח מן האדם לאישה, ויביאה אל האדם. כמו שקודם היה, ויבא אל האדם באותם מילים, ואנחנו גם יודעים מיד מה יקרה בפסוק הבא לפי זה. מה הוא עשה לבעלי החיים שהביאו לו? נתן שמות, וזה בדיוק מה שקורה עכשיו. ויאמר האדם, עכשיו את המשפט הבא צריך להתאים בתסכול של ספר זואולוגיה שלם. תקראו את זה עם, אם אתם זוכרים, דייטים כאילו, ועוד דייטים ועוד דייטים, והתקופה האיומה הזאת, דייטים עם ג'וקים. דייטים עם נחשים, אחרי כל התקופה הזאת, תראו את האדם, ויאמר האדם, זאת הפעם, זאת הפעם, עצם מעצמי ובשר מבשרי, לזאת יקרא אישה, כי מאיש לוקח הזאת. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. עכשיו, יש פה הרבה מה לדבר, ויעל שמש אולי גם דיברה, חבל שלא יכולתי להגיע, על מעמד האישה, כמו שהוא עולה מתוך הטקסט הזה, אבל אנחנו כאן בשביל בעלי החיים. בעלי החיים הם ניסיונות להגיע לאותה שלמות שמתגלמת בבריאת האישה. הם אמנם ניסיונות כושלים, אבל הם ניסיונות שחופים תחת הכותרת לא טוב היות האדם לבדו. ואני רוצה להציע לכם, סליחה, אם אני רגע בורח מהתנך אל המחשבה של העולם המודרני, שגם כישלונות כביכול של אלוהים בסיפור מובאים כי הם לא באמת כישלונות. תחשבו על ילדים, תחשבו על קשישים ואולי תחשבו על המערב ועל בעלי חיים. ילדים עולמם מלא בבעלי חיים בצורה שהיא לא נתפסת. עכשיו אני לא מתכוון לתולעים קינים וזה גם. אני מתכוון לדובים ופילים ועריות, בעלי חיים שהם לא פוגשים בדרך כלל, אבל הם ממלאים את הספרים שלהם ואת הצעצועים שלהם. העולם של ילדים עשיר מאוד בבעלי חיים. וכולנו מלמדים אותם על בעלי חיים, לא שזה עוזר להם, כלומר, איך עושה פיל, נגיד, אנחנו גם מקפידים להגיד איך עושה על כל בעלי החיים, שהם לא ידעו עברית, אלא רק את הקולות של בעלי חיים. כאילו שהם ילכו ברחוב ופתאום הם יגידו, וואו, איזה צליל זה. זאת כנראה איגואנה. לא. אבל אנחנו מלמדים אותם כל מיני דברים כאלה, כי זה נורא חשוב להם. בעולם של הבדידות, אחד הדברים המעניינים זה המקום שבעלי חיים תופסים. בהיבט הטיפולי, השימוש, למשל, בבתי אבות בבעלי חיים הוא מאוד מאוד מעניין. ובהיבט שבו העולם המערבי מקבל עצמאות, אבל סובל מבדידות כתשלום,
אנחנו נתקלים בעלייה מטאורית במקום של חיות מחמד בחייהם של בני אדם בוגרים. זה תחליף לזוגיות לפי בראשית פרק ב'. ובמובנים מסוימים אני חושב שהרבה מהרווקים והרווקות עשויים להסכים. טוב, אז זה הסיפור של הבריאה השנייה. האם יש שם התייחסות לתפריט? אז קודם כל זה נורא נורא מוזר לאכול את הדייט שלך, ועל פניו לא היינו מצפים שאדם יאכל בעלי חיים, אבל כדאי להזכיר שיש התייחסות לתפריט גם בפרשית ב' ג', אני חוזר למקור 11, לפני החטא ואחרי החטא. לפני החטא, ויצב אדוני אלוהים את האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. זה תפריט. ואחרי החטא, ולאדם אמר כי שמעת לכל אשתך ותאכל מן העץ אשר ציוויתיך לאמור לא תאכל ממנו, ארורה האדמה בעבורך, בעיצבון תאכלנה כל ימי חייך, וקוץ ודרדר תצמיח לך, ואכלת את אפס סב השדה. בזיעת אפיך תאכל לחם עד שובך אל האדמה, כי ממנה לוקחת. גם בבראשית ב' ג', כמו בבראשית א', שימו לב כמה זה מעניין, יש התייחסות מפורשת לתפריט, וגם כאן התפריט צמחוני. גם לפני החטא וגם אחריו, כי העולם הבראשיתי כולו הוא עולם צמחוני. טוב, אני רוצה עכשיו לנצל כמה דקות בודדות שעוד יש לנו, כדי לדבר קצת על חוקים שנוגעים לאדם ובעלי חיים. כי הרי אתם יכולים להגיד לי בצדק, סיפורים זה דבר נחמד, אבל אם זה לא נמצא בתוך מערכת החוקים ממש, אז זה רעיונות, זה וורטים, זה מדרשים כאלה. אז אני רוצה לגעת בכמה חוקים שנוגעים לבעלי חיים כבעלי רגשות, בהמשך לבראשית ב' ג', בזיקה הרגשית שיכולה להיות בינינו לבינם, וגם בעלי חיים כישויות שצריך להתחשב בהם בעניינים של אכילה, בהמשך לבראשית פרק א'. ניקח דוגמה אחת, בסדר? דוגמה אחת מהסקטור הזה, זה יתאים לנו בזמן. תסתכלו איתי בקטע 16, מצווה מוזרה עם מוניטין מסובך קצת בימינו. כי יקרה כאן ציפור לפניך, קטע 16, בדרך בכל עץ או על הארץ אפרוחים וביצים, והאם רובצת על האפרוחים או על הביצים, לא תיקח האם על הבנים. שלח, תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך, למען ייטב לך וארכת ימים. החוק הזה הוא חוק מאוד מאוד מעניין, אני אדבר על אחד ההיבטים היפים, ספרותית, שיש בחוק הזה, לא על כל מה שאפשר לומר. ההיבט שאני רוצה להדגיש כאן הוא האופן שבו שפה מעצבת תודעה. יש כאן תמונה שבכל פעם שמציגים אותה לפנינו, הטרמינולוגיה שבה אנחנו משתמשים מתחלפת. בהתחלה אתה רואה כאן ציפור לפניך ואפרוחים וביצים. זה באמת מה שאתה רואה, ציפור, אפרוחים וביצים. תמונה שנייה, והאם רובצת על האפרוחים או על הביצים. זאת אומרת, כן, אני מבין, היא רובצת עליהם כי היא אימא שלהם. לא תיקח האם על הבנים. אתם רואים איך במשפט אחד עברנו מציפור אפרוחים לאם ובנים? יותר מזה, תחשבו על הביטוי, לא תיקח האם על הבנים. אם על בנים. ופתאום אתה נזכר במין משפט כמו של יעקב אבינו שאומר, כי ירא אנוכי אותו פן יבוא והיכני, הם על בנים. אין תמונה איומה יותר לדמיין מאשר משפחה שלמה מתה. ובעצם התורה באה ואומרת, אתה רואה ציפור וביצים, מה אתה מדמיין בראש? שניצל. אתה אומר, יאללה, אנחנו מתגנים את הציפור בתוך הביצים, ואיזה ארוחה יפה. התורה אומרת, זה לא שניצל, זה הם על בנים, כאילו אתה תובח פה משפחה והופך אותה לארוחה. לא תבשל גדי בחלב אמו. אתה לא יכול לבשל גדי בחלב של אמא שלו. זה חוק שבא ואומר, זה גם ציפור ואפרוחים וביצים, וזה גם הם ובנים. ואתה חייב לקחת את זה בחשבון. עכשיו, הגמול של המצווה הזאת גם מאוד מאוד מעניין. למען ייטב לך וארכת ימים. עכשיו, כגמול למצווה בודדת, הצמד הזה, טוב ואריכות ימים, מופיע רק בתורה כולה על מצווה נוספת אחת. והיא, כבד את אביך ואת אמך, כאשר ציווך אדוני אלוהיך, למען יאריכון ימיך ולמען ייטב לך. למען ייטב לך וארכת ימים.
אולי זה צירוף מקרי מוזר, ואולי מה שהתורה מתכוונת להגיד כשהיא אומרת טוב ואריכות ימים, אם ובנים, זה שיש מרוחה של המצווה, כבד את אביך ואת אמך, גם בלא תיקח האם על הבנים. טוב, יש לנו עוד דקה, והרבה מאוד דברים שרציתי להגיד. אתם יודעים, בחלומות שלי אני לא גולש לאנקדוטות, ואז אני ממש מדבר את כל מה שרציתי. אבל במציאות לא. אז אני רוצה בדקה הזאת שנשארה לנו לומר משהו על הבחירה המוזרה של התנ"ך להתחיל בעבר לא רלוונטי לכאורה. בראשית פרק א' מספר על עולם בראשיתי שכמוהו אנחנו לא פוגשים במציאות שלנו. בראשית ב' ג' מספר על גן עדן שכמוהו אנחנו לא פוגשים במציאות שלנו. העולם שלנו הוא הרבה יותר העולם של נוח. ואפשר לכאורה לשאול, מפני מה פתחה התורה בבראשית, ולא פתחה בנוח, שהוא אביהם האמיתי של דרי עולם, לפי סיפור התורה. מה העניין של עולם שהיה ואיננו? עכשיו, יש הרבה מאוד סיפורי ראשית בעולם, שהתפקיד שלהם הוא להסביר לקוראים למה העולם, כמו שהוא היום, היה כך מאז ומתמיד, וכך הוא נועד להיות. יש סיפורי ראשית שהמטרה שלהם היא לייצב את הסדר, לייצב את החברה, לייצב את השלטון. יש סיפורי ראשית שהמטרה שלהם היא לערער. אם העולם נברא מלכתחילה, או אחת הטענות שאוכלי בשר מרבים לומר, למשל בעד אכילת בשר, היא כך זה הטבע. בעלי חיים אוכלים אחד את השני. אבל מה אם כך זה הטבע היום, אבל זה לא היה ככה פעם. מה שאני רוצה לטעון זה שכשהתורה מתחילה בעבר של צמחונות, היא בעצם רוצה לספר לנו שהעולם שבו אנחנו חיים הוא אמנם עולם של אכילת בשר, אבל הוא לא נברא ככזה, ואם הוא לא נברא ככזה, אולי הוא גם לא חייב להיות תמיד כזה. ויכול להיות שזאת הסיבה שלצד ראשית של צמחונות, אנחנו פוגשים את רעיונות הצמחונות שוב, יחד עם חזון על אחרית. תקראו איתי את קטע 22, מתוך ישעיהו י' וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדיר בץ, ועגל וכפיר ומרי יחדיו, ונער קטון נוהג בם. אין כאן שוויון, אתם רואים, האדם הוא השליט, הוא הנוהג, אבל זאב עם כבש, ונמר עם גדי. ופריו הדוב תראינה, יחדיו ירבצו ילדיהם, ואריה כבקר יאכל תבן. התמונה הזאת של עתיד של צמחונות לא יכולה להיות נטולת קשר לזה שהתנ"ך גם מתחיל בעבר של צמחונות. ואם לא שמענו את הקשר עד עכשיו, תקשיבו לפסוק הבא. ושיעשה יונק על חור פתן, ועל מאורת צפעוני גמול ידו הדה. מה הקשר פה פתאום? אין בעיה, ילדים ונחשים יכולים לשחק? זה איבה אישית של האישה והנחש. מחזירים אותנו ברמז מאוד ברור לגן עדן. ובעצם התנ"ך אומר, היו היה פעם עולם טוב יותר, שיצורים חיים לא אכלו אחד את השני, ועולם טוב יותר אכן מחכה לנו גם בעתיד. עכשיו זה משפט סיום נהדר, וגם אמרתי שאני אסיים ואני רוצה לומר עוד קטע סיום קצרצר. בסדר, אני יודע שאתם כבר יושבים על קוצים, ואני מתנצל. אני רגע אחד רוצה להניח את התנ"ך בצד ולדבר על העולם של ימינו. מדינת ישראל היום נמצאת בחזית העולמית של תעשייה שבה מייצרים בשר בלי שיהיה מעורב בזה הריגה של בעלי חיים. יש טכנולוגיות שונות בעניין, יש טכנולוגיות שבהן משתמשים בתא חי וממנו מפתחים את זה. יש טכנולוגיות שמשתמשים בהתערבות ב-DNA של צומח ויצירה בצמחי טבק או דברים אחרים. אותה טכנולוגיה שמשתמשים בעולם הרפואה כדי לייצר קולגן רפואי ודברים כאלה. וכשהרמב״ם קרא את הפסוק הזה של ואריה כבקר יאכל תבן, הוא אמר אסור להבין את המילים האלה כפשתם, כי זה לא יכול להיות. והוא היה רציונליסט, והוא אמר דברים מאוד מתקבלים על הדעת. אבל לפעמים למציאות יש דרך להפתיע אותנו. והעולם שאליו אנחנו פוסעים, הוא עולם שבו לא מבחינה מוסרית בלבד, אלא מבחינה כלכלית וטכנולוגית לצד המוסר,
אנחנו כנראה נפגוש, לא בעתיד הרחוק, אלא כמו שזה נראה בשנים הקרובות ממש, יותר ויותר בשר, שלא היה כרוך בהריגה של אף יצור חי בדרך. אנחנו נפגוש עולם שיהפוך להיות לאט לאט יותר ויותר דומה לעולם של בראשית פרק א'. והדבר הזה שבני אדם יוכלו לבחור, ישנה את המבט לגמרי, כי היום המאבק על צמחונות או לא צמחונות הוא מאבק מאוד טעון, כי המחיר שאדם צריך לשלם כדי לבחור בצמחונות או בטבעונות הוא מחיר היום, וקשה מאוד לבחור אותו. אבל מי ירצה באמת לאכול בשר, בהנחה שאין הבדל במחיר ואין הבדל בטעם, סתם אותו דבר, בשר שהיה מעורב בהריגה של בעלי חיים, שהיה מעורב בו גידול והריגה של בעלי חיים, כשאפשר היה לעשות את זה בלי לגרום סבל לאף יצור. אז יכול להיות שאנחנו עוד בימינו, אני מאמין כך, נזכה לראות עולם שחוזר לבראשית, והחזונות של העבר הנבואי יפגשו אותנו אולי מעבר לפינה. ואם אני עכשיו אפסיק לדבר ריאלית וממש הפנטז, אז ליד הבית שלי יש גן החיות התנכי. הוא נקרא תנ"ך עם מסיבות שיווקיות בעיקר, לא כל כך הבנתי מה הקשר לתנ"ך שם חוץ מתיבת נוח, ואולי, אבל זה לא תנ"כי, שליד הפקארי, שזה חיה אוסטרלית שהיא מתחזה לחזיר, יש שלט ביידיש, דאס איז נישט חוזיר או משהו כזה, כדי לוודא שלא... מה מעבר לזה הופך את הגן לגן החיות התנ"כי, אני לא בטוח. אבל הנה עכשיו אני מדמיין ואומר, היום מאכילים אותם בשאריות של מה שיש ממשחטות של עופות וכדומה, את בעלי החיים האלה בגן החיות התנ"כי. מה יקרה בעולם שבו גידול של בעלי חיים לאכילה כבר לא יהיה כל כך רווח? שבו ייצרו בשר מן הצומח, אבל שהוא יהיה באמת בשר. האם יכול להיות שלפחות בהר קודשי, בגן החיות התנ"כי בירושלים, עוד נזכה לראות אריה כבקר אוכל תבן? ימים יגידו. תודה רבה.